תודה רבה.
המפורסמים, כל נועה קירל למיניהם, נשיאי ארצות הברית, ראש הממשלה. אתה מקצוע, בוודאי, איזה מקצוע אתה? חייל זה מעולה, טייס גם. שחקני כדורגל גם. שחקני כדורגל, זה הזמן שלך, בואו. נפל לאחד מבעלי המקצוע, נפל ווקי טוקי אדום. למי נפל הווקי טוקי? לא יודעים? תסתכלו טוב, זה ביד שלי. טוב, בינתיים, עכשיו, מתוך הספרים והגדרות, יעלו ויבואו כל גיבורי האגדות, המלאכים, הפיות, יש כאן פיות, קוסמים, הארי פוטר, דמויות קסומות כמו פיטר פן, אליס בארץ הפלאות, וגם חוזר ארצות. חד קרן, ברור! חד קרן זה יצור קסום. חד קרן יכול להיות מפה בחירה. וואו, חברים שלכם המכונות, לא נעמוד בזה. כל הנבורות, המכשפות, הרעות האלה. לשבת, כי יש לנו עוד כמה, יש לנו עוד כמה קטגוריות. אז, ילדים, מה זה? אני שומעת קולות ממש מפחידים. מה זה? יש פה שעגות, מביכות, יללות, כל החיות הגיעו בבת אחת. החמודות, הארנבים, החתולים, הכלבים, וגם חיות קוראים להם. איך קוראים להם? היי, היי, שלום, בסדר, בסדר. אחרי שאמרו לי להעלים ושכחתי את זה. רוצה, רוצה. וקומה שוב.
להתחבא, כי עכשיו מגיעים המפחידים. מהר תיזהרו, כל הזומבים, המוזרים, המפלצות, הערפדים, המומיות, הג'וקר, כן, הרייקונים, הרייקונים, וביזארים. בילי אייליש גם יכולה לחזור, אם היא רוצה. אוקיי, תודה למפחידים. אבל ילדים, מישהו צריך להילחם במפלצות האיומות האלה. איפה כל הלוחמים? החיילים, הטייסים, נינג'ות, אומנויות לחימה, לוחמי קומנדו, בואו תצילו אותנו מכל הרעים האלה. שוטרים אמרתי, לא? חיילים כן, גם המורדים יכולים להצטרף. המורדים של משקר, וגם מצבי נג'ה, תציל אותם. גם פועד? שוטרים גם. ששכחתי קטגוריות חדשות, נכון? כמו מסתכל קדימה. אז, מאחורי פה. אז ככה. אוקיי, הבאים בתור הם כל הילדים מארצות, מכל ארצות העולם. אלו שהגיעו מסין, לזה לא להדביק אותנו בקורונה. איטלקים, ספרדיות, אינדיאניות, וגם אני אוסיף עליהם את משחקי המחשב. גם! לא, אתה תהיה בתור נציג הארצות הדיגיטליות. אף גם, ארצות גם עולה. אתם לא, כמו למדינות. יוניה, נשים, I'm gonna
אנחנו ננסה. מסתבר שיש פה המון ילדים שהתפרסו למאכלים ולממתקים. אז, מתבקשים עליו ביוני, אם תמצאי בסוף, גם מבן, משנה קודמת. גם מבן. זה לא צפינו. אבל אם אתם עולים אתם עובדות, למה אתם לא אתם עובדות? Gummy bear, just red. Aksamea! Why? בצורה מסודרת, נכון?